זה גם חלק מהמקצוע שלי, לבוא ובאמת להצליח להראות לאנשים את התמונה המורכבת מתחת לפני השטח. זה לא רק היא עשתה לי, זה לא רק הוא עכשיו פגע בי, זה גם, אוקיי, איפה אני, איפה החלק שלי? איזה חלק בי מאפשר לזה לקרות, או איזה חלק בי מעורר את הדבר הזה? זאת אומרת, לקחת גם אחריות אישית, כי הרבה פעמים בבית המשפט, גברים ונשים מגיעים לבית משפט מתוך איזושהי הסרת אחריות מעצמם. הוא עשה לי, הוא פגע בי, אני קורבן של החיים, של הנסיבות. רגע, אבל מה אני? איפה אני בתוך הסיפור הזה? נכון, אז כשהבאתי מקודם המלצות מסוימות למה שנקרא איך לפעול כדי שלא יצביעו עלינו, אבל גם אם יצביעו עלינו אז אנחנו יכולים איפשהו לשמור על עצמנו, אז הדברים האלה מתאימים גם לעולם של גירושים. עכשיו, אם את דיברת על זה שאת מלווה אנשים, אז קחי בחשבון שאני מלווה גם גברים, גם נשים בתהליך של גירושים, והם לא באים והם רוצים להתגרש היום ומחר הם חותמים על הסכם. הרבה פעמים התהליך אני מלווה אותם לשנה, שנתיים ושלוש. וכחלק מאותו תהליך הרבה פעמים חשוב לי שאותו צעד, במקרה שלי לקוח, יבצע התבוננות פנימית. ויבין איפה הוא / היא יכלו לבצע את הדברים אחרת. או שהרבה פעמים אני שואל, ויש לי את זה אגב בפרוטוקולים שאני מייצג בבית המשפט, שאני חוקר את הצד השני. נניח, אני מייצג עכשיו את הגבר, ואני אומר לאישה, הרי היא מכפישה אותו בתביעת הגירושים, היא מכפישה אותו בכתב התביעה וכו' ובהגנה ומה שאת לא רוצה. אז הרבה פעמים אני, בחקירות, אני אומר לה, יש לך משהו טוב להגיד על הלקוח שלי? ושם אני באמת רוצה למדוד את האיזון, או את המקום הרגשי שאותו צד נמצא. כמה הוא מוטה. במקרה זה היא. היא. כן.